אוקיי, אנחנו אוחזים בסעיף בייס פה, במיימר של זוכר. נגיע לרוח ונפש. יש עוד פרטים בסעיף א', אבל נמשיך הלאה. אז נגיע לעניין של רוח ונפש, אז הוא ממשיך ואומר, שמה העניין של רוח? רוח בלב. רוח זה הולך על העניין המידס, בפשטוס, העניין של רוח. גדר של רוח זה קשור יותר עם עניין של מה שאומרים אפיליטו, עניין של רגש. זה הרגש הלב. וברוח יש אבה, יש עירה, שזה סוגים שונים של מידס. אז המדרגה של רוח שבנפש זה המדרגה של המידס. אז כמו שדיברנו בנגיעה למיחים, שומש שבמיח, אז אמרנו שזה כח מיוחד בנפש, יש כח מיוחד בנפש, כח הבינה, זה לא פרט בחוכמה, זה לא המשך של חוכמה. הסברנו שזה כח מיוחד בנפש, אז ולכן זה נשומת, זה עניין שלם, זה מהות בפני עצמי. אז אותו דבר אנחנו אומרים בנגיע לרוח, יש כח מיוחד בנפש שזה כח המידס, הכח ששייך לעורר את המידס אבי וירה. וגם פה זה חידוש, כמו שאמרנו, חוכם חוכם ובינה. אז היה ביור שלם, שלחייר בדרך כלל, בינה זה רק ההסתייפות של החוכמה, זה רק ההספש של החוכמה. אבל זה הרבי שמסעיד נסביר שבעצם לא, זה מהות בפני עצמי, כוח מיוחד בנפש של בינה, יכול להיות בינה גם בלי חוכמה וכו'. אז על דרך זה הוא מסביר פה, והמיימר מנגיע לעניין המידס. אף על פי שבדרך כלל אנחנו לומדים תמיד בחסידס, ששכל הוא מידס, זה אילו ואולו, וכל מציאס המידס זה מן השכל. כולם יודעים, תרס אבל שם טוב, תרס אדמור הזוקן, שהאיזבנינוס מביאה ובעירה, ואהבת את השם אליקחו, ושואלים את השאלה, לכי יראה שייך ציווי על האבה, ומה מתרצים שהציווי על האיזבנינוס. והאבה תבוא בדרך ממילא. שמזה מובן שכאן יען של מידס, אבה ועירה, זה לחיירה, תוצאה טבעית, הסגלוס מהשכל. כאן אומר שלשלול את זה, הוא אומר לא, המידס זה מהוס בפני עצמי. יש כח מיוחד בנפש. יש שזה, הכח בנפש לא ראו מידס. כאן מדברים בנפש של היקיס, אז הוא מסביר את זה בנפש של היקיס. מה הסברה בזה? מה הפירוש שיש כח מיוחד בנפש לא ראו מידס, גם בלי קשר אל המכין. ואיך זה גם כן מתווך, איך מתרצי, איך זה לא סותר לתרס אבר שם טוב, תרס אדמור הזוקן, שכל עניין המידה זה על ידי ההסבנינוס. אז זה מאוד מעניין איך שהרבי שמסעיד מסביר את זה פה. הוא מסביר, הוא מתרץ, הוא אומר, יש בעצם שני עניינים, הוא אומר שיש בעצם שני עניינים, שני רייס, שני ראיות שהמידס יש להם עניין בפני עצמו, מהוס בפני עצמו, גם בלי המכין. שני הראיות זה משני סוגים של מידס. דבר אחד הוא אומר, בסעיף בייז אומר פה, שאנחנו רואים שיכולים להתעורר באהבה, גם כשזה בזבנינוס כזאת שלא שייך להסוגיה. זה נקודה ראשונה. אנחנו רואים שיש איסיירו של אהבה, שלא מגיע על ידי הסוגיה דווקא. זאת אומרת, הסוגיה זה התבוננות פנימית, עמוקה, שזה הסוגיה שמעורר אבי וירא שמדברים בחסידס. אבל יש גם כן סוג של אבי וירא שמתעורר גם בלי הסבנינוס עמוקה של הסוגיה. איזה סוג של אבי וירא, מה שהוא מביא, העניין של סיפור שבוחוב של מוקים. שבכלל לא זה העניין של פסוקי דזימרו. הגמרא אומרת, לא אילום יסדר עודום שבוחוב של מוקים, ואחר כך יספלת. שכל העניין של פסוק דזימרו זה סוג של לספר, סיפור שבוחוב, יסדו שבוחוב, סיפור שבוחוב, זה גדר של סיפור. סיפור זה לא שכל. העניין של סיפור בעצם זה לא הסוגיה, זה לא שכל. סיפור זה לספר, להתפעל מפרטים. מה הראיה שסיפור זה לא שכל? הגודל של פסח. אומרים בהגודל, אף על פי שכולנו, אפילו כולנו חכמים, כולנו נבינים, כולנו ידים, וסתירא מצווה לנו לספר. יציאת מצרים. אז מה אומר הגודל? שאפילו יש לך חוכמה בינה דעת, חכמים לבינים. ידים, אף על פי כן, כידוע פסגום שיש בהגודל, כן? שהפרידיק רבב, לא יודע מאיפה זה אבות, הפרידיק רבב, לפני זה. שאפילו שאנחנו חבדניקס, כן, זה אבות. כולנו חכמים לבינים וידים,
חוכמה בינה דעת, חבדניק יש לו אסכולס ויש לו עומק, מגיע הפסח, אומרים לו, עכשיו זה לא זמן לאסכולס. מה זה? לספר. הסיפור שבן אדם מספר, חרב, ניסים ונפלואז והפרוטים, והתחילו עם דוד אזורי, וכל הפרוטי הסיפור, זה מה זה פועל? חרב זה לא אסכולס. אבל הסיפור מעורר איספיילוס בנפש. זאת אומרת שכאן העניין זה לא האיסבוינינוס העמוקה, אלא כאן העניין זה לעורר את הכוח הזה שבנפש, כוח האיספיילוס. יש כוח מיוחד בנפש. כוח האיספיילוס שבנפש. בן אדם בטבע, בעל איספיילוס. אינספירציון, לא איך קוראים לזה בדיוק. כוח איספיילוס, כוח מיוחד בנפש, הוא מתפעל, הוא מתרגש. שזה כוח מיוחד בנפש, וגם בזה אנחנו יכולים לראות, יש אנשים שהם בעלי איספיילוס, גם אם הוא לא בעלי מייכין, אדרבה, בטבע רואים, יש אנשים שהם בעלי הסוג, יש אנשים בעלי איספיילוס, יש אנשים יותר קרים, בעלי אסכולה, משכילים וזה, כל דבר הוא תופס בעומק, כל דבר רוצה להבין, ויש אנשים שהם בטבע בעלי איספיילוס, לא צריכים מוקי והסוג, ברגע שמספרים ומדברים וזה, אז זה פועל אצלם. זה דוגמה שרואים בהגדה של פסח. יש גם כן דוגמה שרואים את זה בקשר לפורים. המורים של פורים מדברים בנגיע לבין כפר ובין כרך. אין דוימה בין כפר שרואים את זה. בפורים הרי יש את המגילה נקרס באחד עשור, י' א' י' ב' י' ד' ת' זבוב. אז יש את הבני כפורים שמקדימים ויש את הבני כרך. מוקף חיימו, אין מוקף חיימו. אז במאמורים שמדברים על זה, מגיל נקרא, זה הרבה מאמורים של הרבי, רבים הקודמים, אז מדברים על העניין הזה שיש ברוכנית, בעבידה, יש כמו שהגמורה אומרת, שמה החילוק בין יחזקאל וישעיה, שיחזקאל מספר את המרכבה, הוא מספר ריבוי פרוטים, וישעיה מספר את המרכבה בשתי שורות, בשתי פסוקים, בקיצור נמרוץ. ישעיה היה נובי יותר גדול מיחזקאל. ולמה יחזקאל כותב כל כך הרבה פרוטים, אז עד הרבי, הוא אומר, אין דוימה בין כפר שרואי יש המלך לבין כרך שרואי יש המלך. שבין כרך, שהוא גר בעיר של המלך, הוא לא מתפעל מהפרוטים, כי הוא כבר מכיר, בשבילו זה לא, וואו, הוא לא מתפעל, לא מתרגש מהדברים החיצוניים. הוא מתעמק בעומק, בשבילו זה יותר את התכנון הפנימי. אז זה ישעיה, ישעיה היה בזמן הבייס. אז מה, ישעיה היה מהנביאים הראשיינים, אז מה, הנביאים של הזמן הבייס, אז הוא היה בן כרך, אז לכן הוא לא מתפעל מהפרוטים. דווקא יחזקאל, שהיה בזמן הגולוס, היה מהנביאים האחרינים, אז הוא ראה את הקודש ברוך הוא באופן שכל פרט היה אצלו תופס מקום, כי זה בן כפר, אצלו איספיילוס. על דרך זה גם כן, מה שאומרים פה, עניין הרוח, זה האיספיילוס שיש בסיפור שמוך של מוקים. אז מזה ראיה אחת שאנחנו רואים, שמידה זה לא מכין, זה פרצו בפני עצמי, זה מהות בפני עצמי. לא ראי שזה יכול להתעורר לא על ידי אסכולה ואיסבוינינוס עמוקו, אלא רק מעצם סיפור שבוכוב, שהוא לא מבין את הפרוטים, וזה על דרך, זה מה שעושים בפסוקי דה זימרו. פסוקי דה זימרו, כמו שמסבר במיימורים, העיקר העניין בפסוקי דה זימרו זה לא העמוק הסדס בעוון ובאחדוס הוואי, זה כבר קרישמה. פסוקי דה זימרו זה שאתה מדבר כל כך הרבה על הפרוטים, כל הפסוקי דה זימרו, מדבר, נויסים לבאים הולכמו, פיסח יש ידך, מסביר כל חי רוצה, כל קפיטל מדבר על כל מיני שבוכים, באיך שהקודש ברוך הוא מנהיג את העולם ומשפיע, ואחרי זה עוד כל, איך שכולם שרים לקודש ברוך הוא, שומעים, שמי השומעים, חול בהים, הורמת, סיפר, ריבוי הפרוטי הנברואים, ואיך שהקודש ברוך הוא מנהיג ומשפיע בהם, ואיך שכולם מתבטלים לקודש ברוך הוא, ואחרי זה מדברים על כל מיני ניסים ונפלואים, של יציאת מצרים, קריאת ים סוף, אז השבוכוב של מוקים, הסיפור זה מעורר את הנפש. אז זה הוכחה אחת, שהעניין הרוח, איספיילוס, זה עניין מצד עצמי שמתעורר, כי כוח, יש כוח מיוחד בנפש, כוח האיספיילוס, ולכן זה מתעורר גם בלי איסבוינינוס עמוקה. זה ראי אחד. אחרי זה מביא ראייה שנייה. ראייה שנייה זה כשאומר פה, בסעיף בייס, הוא אומר, ובכלל זה, כן? שמונה שורות מלמטה. ובכלל זה, הוא גם כן ניסיון וסמיד עשה נאסים האיסבוינוס. הוא אומר, עוד ראייה, יש גם כן כשמדובר על אבי ואירה שמגיעים כן מהשכל. הרי זה אבי ואירה שדיברנו, זה אבי ואירה חיצייניס. שוקד זימרו, אבי ואירה שמצד איספיילוס, זה אבי ואירה חיצייניס. אבל בחסידס הרי מדברים שעד רבי יש אבי ואירה אמיתיים יותר, אבי ואירה שכלים, שזה אבי ואירה שמתעוררים דווקא כן על ידי איסבוינוס.
והזרים מדברים תמיד בחסידה, שאתה מתבונן בגדל סבאיה, בעמוק הסדס, בעניינים של אחד סבאיה, אז מתעורר אצלך, זה המלטרה במדבר בתניה, פרק ג', שאומר שהאב ואים, חוכמה ובינה זה אב ואים המולידים, מידס, שעל ידי שמונה מתבונן דווקא בעמוק הסדס, חוכמה ובינה, בגדל סבאיה, ממלא כל המסייב, כל הכל כמה כלוכשים, שזה לא הספיילס חיצייני, זה דווקא סבאיינס עמוקה, אז מתעורר על ידי זה אב עשה שם ועיר עשה שם, זה אב ועיר השיחלי. אז לכי ערק, שם הרי כן, אב ועיר איזה תיצוע מן המייכים. אז אמר המשפסים, לא, גם משם הרי, גם שם אנחנו נוכל להסביר ולראות, שבעצם המידס, האב ועיר, היסירוס, המידס, הם לא ממש המשך של המייכים. זה גם, זה פרצו בפני עצמי, זה מהוס בפני עצמי. גם מהאב ועיר השיחלים. מה הראיה מכאן? אז הוא אומר ככה, איך יכול להיות שהשיחל יורר מידס? איך משיחל מגיע מידס? הרי שיחל ומידס הם שני הופכים. אם אנחנו חושבים על עומק העניין, אז חייר, שיחל ומידס זה שני עולמות הפוכים לגמרי. שני הופכים לגמרי. העולם של שיחל, נגיד את זה כאילו בצד החיצייני זה העניין, בפשטוס, שיחל זה קר, או בלושן החסידס, מסינוס ואיסיישבוס. הגדר של שיחל זה גדר של מסינוס ואיסיישבוס, והגדר של מידס זה גדר של איספיילוס ואיסרקשוס. זה קר, זה חם, זה איספיילוס וזה מסינוס. זה איסיישוס וזה, וזה, וזה איספיילוס. הם שני הופכים לגמרי. איך יכול להיות שהמידס יוולדו מהשיחל? אתה מתבונן. אז בינינו זה עניין איך נולד מזה גדר של מידה? עניין הופכי לגמרי. מה זה אילו ואולו? אומרים, שיחל ומידה זה אילו ואולו. איך יכול להיות שהאולו יהיה הופכי מהאילו? חייר, אילו ואולו פירושו שזה המשך, שזה... אז להגיד למשל רב ותלמיד, שהשיחל של הרב מתלבש בשיחל התלמיד, אז זה המשך. זה שיחל, זה שיחל. זה שיחל יותר עמוק, שיחל יותר פשוט. אז השיחל יותר פשוט. סבור השיחליס, יש השתל שלוס. סבור יותר עמוקה, סבור יותר פשוטה, יש סיבה מסובב. אז אני מבין איך זה מגיע אחד מהשני, כי מאותו שיש להם קשר, יש להם שייכוס. חשוב ודיבו. אבל שיחל ומידס, שני הופכים. וקושקם וקל וחיים הם ניכנס לעומק העניין, זה ההבדל ביניהם בפויל. זה קר, זה חם, זה ספיילוס, זה סינוס. אבל השירש העניין באמת, עוד יותר, מה ההבדל בין שיח למידס בשירש? מה החילוק בין המהות של שיח למהות למידס? ששיח לזה לעצמי, ומידס זה לזו לא עושה. הוא מסבר במיימורים אחרים יותר, הרבה אומר, מזכיר את זה, לא זוכר, בטוב שנתזו, בטוב שלמד, הרבה אומר את זה שם, ככה, אומר את האבות הזה. זה לעצמי וזה לזו לא עושה. הרי גדר המכין זה שאין משהו אחר, יש רק הבן אדם, הוא לא, לא יוצא מעצמו. מידס זה להפך, מידס זה ההתחברות, מידס. מידס זה כבר איך שאתה אתה מתקשר, אתה יוצא מעצמך אל הזולת. יש זולת, אתה רוצה להשפיע עליו, חסד או גבורה, זה כבר יחס למשהו אחר. מכין זה להפך, הוא יוצא, אין זולת. הזולת מפריע, כשמובן מסביר במה הם אומרים תמיד. הוג גופה זה הסיבה למה זה איספיילוס וזה איסיישבוס, זאת אומרת זה הוג באותליה. מייחין שזה לעצמי, לכן לא שייך שם איספיילוס, כי אין זולס, יש רק... חולי, לא ניכנס עכשיו לכל הפרוטי העניינים, מה שנגיע לפה, זה רק העבוד, אז נשאל את השאלה, איך ממייחין נולד מידס? אז אומר הרבה במיימר, שזה בגלל, וזה גוף הרעי למה שאנחנו רוצים להגיד פה, כי בעצם באמת מידס, הם לא לגמרי מגיעים מהשכל. הוג גוף הרעי, שהמידס יש להם מקום מיוחד בנפש. זה לא שהמייכין הוא זה שעושה את המידס, כמו שמשמע פשוטו של מיקרו כשאתה לומד תניה. לא. יש, כמו שאמרנו עכשיו, יש כיח מיוחד בנפש, שזה כיח האיספיילוס. הכיח הזה נמצא בנפש גם בלי המייכין. בנפש יש כיח המייכין, כיח המידס. יש בנפש כיח מיוחד בנפש שקשור עם העולם המייכין לעצמי. אם נגיד את זה באותיות של נפש, נגיד... כמו שדיברנו בנגיעה לחוכמה ובינה, אמרנו, חוכמה זה עין, בינה זה יש, הביטל והמציאס, אז נגיד את זה בנגיעה למייכין ומידס, נגיד, יש בנפש איך שהנפש נמצא עם עצמו, ויש איך שהנפש הוא ביחס ל... כאילו, בעולם של הנפש יש שני חלקים, שני דרגות.
דאגס הנפש כפי שהוא עם עצמו, יש דאגס הנפש כפי שהוא יותר סוציאלי, יותר ביחס, יותר, יותר בשייכוס, מדיני, כמו שהרמב״ם אומר, הוא בקשר לזולת. מייחין מושרשים בדאגס הנפש לעצמי. מידס מושרשים בדאגס הנפש לזולוסי. זאת אומרת שמה, שהמידס בעצם הם לא, הם לא מתהווים מהשכל. המידס מתהווים מהכוח, יש להם שורש מיוחד בנפש. יש כך היספיילוס, כך המידס בנפש. אם למה כן, למה אומרים שהמידס נולדים מהשכל? זה הציור שלהם, הגילוי שלהם. כך המידס זה כך בנפש, אבל בלי מייחין, אז המידס הוא יושן, הוא לא, כי לא יודע איך, מה לאהוב, איך לאהוב, באיזה גרדו, באיזה דרגה שלה, הוא כאילו, המידס צריכים, צריכים מאירי דרך. הם צריכים מישהו שיעורר אותם, ויגלה אותם, ויפנה אותם למקום הנכון. כמו שפעמים, בסמך ווב יש איזה מים, הרבי שפסאין אומר, דוגמה, הוא אומר, שייכלו מידס, הוא אומר, זה על דרך בן אדם שהולך במדבור. באמצע הלילה, חושך הוא לא רואה כלום, לא יודע איפה יש דובר המזיק, איפה יש כביש, איפה ללכת, איפה זה, איפה סכנה. אז כשמדליק עם נר, אז הנר מראה לו איפה ללכת. זאת אומרת, דוגמה כזו זה עניין המייחין, מייחין זה עיר, עיר המייר. הכמרמום שטוב שלמד, שזה הממום שמסעדים על זה, אז יש פקודי. פקודי טוב שלמד, זה מים ממוגה. שהרבא הגיע את זה בטוב שינון, אם אני לא טועה, מים ראי לפקודי, זה מים שהרבא אמר באותו, לפני המים של הממום של זוכר פורים. שם הרבא מסביר בעריכוס, המים הזה זה מים ממוגה גם כן. שם מסביר בעריכוס באופן נפלא, כל הוורט הזה, שמייכן זה עיר. אלקופונים, נקודס העניין זה, אז מה אנחנו אומרים פה בסיכום? אז יש שתי ראיות שאנחנו אומרים שמידס רוח זה כך בפני עצמי בנפש. הן במצד הראיה, מצד האבי ואירי החיציינים. זה שיכול להיות אבי ואירי ספיילוס בלי סבנינוס עמוקה. מראה שהרוח מידס זה כך בפני עצמי. וגם מאבי ואירי פנימיים, זאת אומרת אבי ואירי שיחליים, הו גופה שמסבנינוס שבשכל. סבנינוס אובייקטיבית, סבנינוס עמוקה, סבנינוס... קרה של איסיאשוס, נולד מזה, מידס באיספיילוס, נולד מזה אבי ואירה, שזה אבי ואירה באים באיפה של ישרק של איספיילוס, זה גוף ההיכוכה, שעצם המהות של מידס לא מגיע מהמייחין. יש לזה שירש בפני עצמי, שזה הרוח שבלב. המייחין הם מגלים את זה, מעורים את זה מאלה מלגילוי. ולפי זה, לא רק שזה לא סתירה לתרס הבעל שם טוב, תרס הדמורה זוקין, שהזכרנו קודם, שההסבנינו זה המצווה, והמצווה זה לא, ואהבתו, אדרד. זה ההסברה על העניין. זה כאן מגיע ביור נפלא, בתר עשה בעל שם טוב. אומרים ש... ואהבתו סבא אלי ככו, ואהבתו, לא שם ציווי, שואלים את השאלה, איך שייך ציווי על האבה? הרי האבה זה מידי שבלב, ומה מתרצים? שהציווי זה על ההסבנינו. אבל הרי כתוב אהבתו. פוסק לא כתוב הסבנינו, כתוב ואהבתו, ציווי על האבה. מה אתה מתארץ? לא, שכאילו ואהבת זה בדרך ממילא. זה קצת דויחק. אז לפי מה שהוא מסביר פה, אומר לא. אתה קציבו את זה על האבי. אבל אבות הוא, מכיוון שהבן אדם יש לו את המידס, זה נמצא. אתה לא צריך לחדש את זה. המידס בעצם, כח המידס, רוח ולב, הנפש שלי כיס, נמצא, ויש לו את הכח האבי ואירה נמצא כבר, זה נמצא בהלם. צריכים רק לגלות את זה, זה הפשט ואוהבתו. ואוהבת פירוש הוא לגלות את האבה מן ההלם אל הגילוי. כל הקושייה היא איך אתה יכול לצוות על האבה אם אין לך אבה. אפשר יח ציווי על משהו שזה לא נמצא. זה נמצא, זה יש לך את זה. אלא מה? צריכים לגלות את זה. על זה אומרים, על ידי ההסבנינוס. זאת אומרת, יש פה, התירוץ הוא בעצם חיבור של שני פרטים. דבר אחד זה שהאבה מגיע על ידי ההסבנינוס, תקה, אז הציווי זה להתבונן כדי לראות את האבה, אבל הציווי הוא גם כן קשור עם עצם האבה גם כן. אז אומרים לך, האבה הרי נמצא אצלך. זה לא שאתה צריך לחדש משהו שאין לך. יש לך את זה. אלא מה? לצוות את זה אל הגילוי. אז הציווי הוא להוציא את זה מלם אל הגילוי. איך מוציאים את זה מלם אל הגילוי על ידי ההסבנינוס? זה כל האבה או זה רק המסותרת? כאן במים נרמש מה שזה כל האבה. מהותי קשה. שאלה טובה. שאלה טובה, צריך לעיין בעניין פה.
ממשיכים הלאה. עכשיו תסתכל בממורים, כי נראה לי באיזשהו מקום כתוב מפורש, אם זה רק אהבה הטיביס, או זה גם אהבה מסותרס, או גם אהבה סיכליס. צריך באיזשהו מקום, לא יודע אם זה פה כתוב, אהבה רבה. פה אני רוצה פשוט להתקדם קצת יותר במים, ביתו. אז כל זה, זה גדר של רוח. יש, זה הכח שבנפש לעורר אהבה ואירה ומידס. אז כמו שאמרנו קודם, נגיע לנשומי. אמרנו שזה פרצוף שולם. אז כאילו, יש פה שני נקודות במיימר. נקודה אחת, הוא רוצה להסביר שזה כל דרגה, שזה כח מיוחד. זה לא רק הסתעפות, המשך לדרגה הקודמת. יש כל בחינה שנדברים פה, זה כח מיוחד לגמרי בנפש, דבורת אחד. ודבורת שני זה שכל אחד יש לו פרצוף שלם. כל אחד כלול בעצם מכל העניינים, עשר כיחס. שאלה היא רק מה העיקר. אז כמו שדיברנו בנגיעה למיכים, בינה. אמרנו שבינה זה לא רק בינה, אלא בינה גם כן יש לו אבי ואירה. ויש לו גם כן המייסה שמגיע מהאביבירי. זאת אומרת, גם כשנדם נמצא במדרגס נשומה, שהעיקר אצלו זה העניין ההסביינינוס בעמוק הסדת, אז ההסביינינוס צריך לעורר אצלו ואהבתו. אלא מה? זה אביבירי שיכלים, זה לא אביבירי טיבים, זה אביבירי יותר נעלים. אבל יש פה אביבירי, ועל דרך זה יש פה גם כן בחיין, כי אם זה יישאר רק באסכולה ובהרגש, זה לא המטרת, ותכלס הכוונה, שזה שצריך להיות בחיין מההסביינינוס. וממילא גם שם יש מייסה. על דרך זה גם כי מנגיע לרוח שבלב, למרות שכאן העיקר העניין סוג דזימרי זה לעורר את המידס, עורר את האיסרקשיס, את האיספיילוס, אבל גם שכאן יש איסביינינוס. תכי זה לא איסביינינוס בעמוק הסדס, אבל יש פה איסביינינוס. סיפור שבוחו של מוקם זה גם סוג של איסביינינוס. זה לא איסביינינוס מאוד עמוקה, אבל זה איסביינינוס. בלי איסביינינוס לא יבוא. ועל דרך זה גם כן המייסה. כן? זה ההסביינינוס שפסוק את דזימרו, האבה ואירה, שמגיע באיספיילוס חיצייניס, חייב גם כן לעורר אצלו מייסה ופעיל. שזה מה שאתה רואה בבטניה. שהאבה היא שירש לעשי טעיל, והאירה היא שירש לסור מרע. הסיירוס, האבה, שבן אדם מתעורר בתפילה, צריך להביא אותו למייסה בפועל. והסיירוס, האירה, צריך לבוא, זה סור מרע, זה עשי טעיל, אבל חייב להיות מזה תיצור. זה רוח. מגיע נפש. גם נפש אומרים, מה זה נפש? נפש זה הכוח הזה, המדרגה הזאת שבנשמה, שקשור עם מייסה בפעיל. וגם זה אומרים, זה מהות בפני עצמי. נפש בכובד. יש דרגה בנפש, שהעניין שם זה לא אסכולה ולא רגשים, זה כוח מיוחד בנפש, שכל עניין הזה מייסה. עניין הזה פועל. אומר, זה בדרגס הנפש, זה נקרא הוידוי. שאומרים בעבידת התפילה, זה העניין של מידיאני, הידוי, הידו להוויה, כוח הידוי שבנפש. מה זה כוח הידוי שבנפש? כוח הידוי שבנפש זה פשטוס. אומרים, טבע של בן אדם יש, בתכונת הנפש, שבן אדם יש לו כוח להתבטל. לא מדבר פה על מדרגות גבוהות של ביטול, מדברים פה על מדרגה פשוטה מאוד של ביטול. המדרגה של ביטול לכוונה אצל בנאדם הכי פשוט שהוא מוכן לקבל מרות. יש את זה אצל ילד קטן, באופן שלו, יש את זה אצל בנאדם גדול. העניין הזה, כמו שילד מקבל את המרות של המורה, של הבית ספר, של הישיבה, או אצל הורים, ילדים, לקבל מרות. יש גם כן, יש גם כן למרות. אבל הכוח הזה, כוח הקבול הסייל שבנפש. זה נקרא הוידוי. אהי, נצח הוידוי. מה התרגום של המילה הוידוי? אני מודה, יש פה שני תרגומים, נכון? בלושן הקדש, המילה להודות זה בפשטוס הוידוי תודה, גרסיאס, להודות. וגם כן להודות זה שאני מודה לך. אני מודה איתך, זאת אומרת, אני מסכים איתך. סוג של הסכמה. אז שניהם, אם אתה מתבונן, שני הנקודות האלה מגיעים מאותו מקום. להגיד תודה זה להכיר שיש מישהו שעשה משהו בשבילי. למה יש, בעולם יש אנשים קשה להגיד להם תודה. אחד מהדברים הבסיסיים בחינוך, להגיד תודה. אבל פועל רואים, אנשים קשה להם, כוונתי, רציתי, חשבתי, אבל לא אמרתי. כן? להרגיל את עצמנו להגיד תודה. אתם מספרים תמיד על הרבה, את אחד הדברים שהרבה תמיד, העניין הזה של הקורס התדו וזה, תמיד מישהו פתח לו את הדלת, מישהו עשה, תמיד התודה זה היה.
מאיפה מגיע המקום של תודה? מהמקום הזה של ההתבטלות. זאת אומרת, זה מקום בנפש, אתה יודע להעריך, להכיר, לכבד, שמישהו עשה משהו בשבילך. אז אתה כאילו מקבל, מישהו להודות, להכיר תודה שיש מישהו, זה סוג של הכרה למשהו יותר גבוה ממך, שעשה משהו ממך, שאתה לא עשית את זה, מישהו עשה לך, ולכן אתה מודה לו. על דרך זה גם כן העניין שלו ידועה בעניין של ההסכמה. מה זה ידועה? זאת אומרת, אני חשבתי באופן אחד, חשבתי אחרת, ואני מודה שאתה צודק. זאת אומרת, לכתחילה לא חשבתי ככה, אני מודה איתך. אז זה גם כשניהם, שני התרגומים, לכן זה אותו מילה, זה לא סתם שזה אותו מילה. יש קשר פנימי ביניהם. אז זה בנפש, זה כוח של פועל ממש. זאת אומרת, זה לא שהסקתי את העניין, זה לא מגיע ממקום של הסוגיה והבון, לא מקום של הרגש. זה להיות מוכן לקבל מרות, להיות מוכן לקבל, כן, זה עבוד. וזה בבדה בפייל, זה הלבוש שמחשב ודיבור ומייסה. בנפש שלי, כי זה עשה ונשמע. שולחן אורך, צריכים לעשות. אני אוהב, אני לא אוהב, יש לי מצב רוח, אין לי מצב רוח, אני הבנתי, לא הבנתי. קבול עשה למערכו שמיים, עבד הסבד. וזה הכח, זה הנפש. גם כאן אנחנו אומרים, דבר אחד אומרים, זה מהוס בפני עצמי, זה כח מיוחד בנפש, כח הידוע שבנפש. זה עניין אחד. ודבר שני אנחנו אומרים, שיש בו גם כן נזכה ללוס, כמו שאמרנו בנפש ברוח ונשומת, שיש פרצוף שולם, גם בכוח הידוע שבנפש יש פרצוף שולם. הוא אומר, שגם בהניגיה, גם כשהוידה היא קבול הסייל בפייל, אז יש מידס. זה לא מידס של מידס פנימיים, אבל אפילו בקבול הסייל, אז יש כמו שאלת הרבה בבטניה. אלת הרבה פרק ממלף, מדבר על קבול הסייל, כן? רישיס הוידה יקרו ושושו. שזה הווידה של קבול הסייל, ואף על פי כן אל תראה באיך הוא אומר, והנה הווי ניצו ולא ומה ביטוב, אבל כן צריך להביא לפונו בימו בירו. אז זה לא יירה פנימיס, זה לא יירה שמגיע מצד העמוק הסדס, אל תראה בפירוש אומר, להסבין מחשבתי על קופוני, הסבינות חיצונית, אבל עצם זה שהוא המלך, העירה הזאת, זה מלך, אז מלך צריכים, יש עירת הכבוד למלך. אפילו בלי העמוק הסדס בגדלו של המלך, עצם היה זה עירה חיצונית, זה עירה שאני הגיע לפועל. שזה ישמור על הסומרה, ועל דרך זה באהבה, גם כן, זה לא אהבה על המלך מצד הגדלו שלו, מצד עמוק הסדס, וגם אפילו לא מצד ציבור שבוכו. זה אהבה, זה שאני עבד של המלך. אני שמח, יש לי זכות להיות עבד המלך. ולאדם, כשמתבונן בזה גופה, שהוא עבדי של מלך מלך המלוכם הקודש בוכו, אז יש פה תנועה של יירס הכובד, לא לימרוית, ויש פה תנועה של שמחה מהו גופה, שהוא עבד המלך. אז זה עבד. אז זה גם, וזה גופה מגיע מצד איזה איזבוינינוס. זאת אומרת, היית צריך, כמו שאלת הרב אומר, איזבוינינוס במחשבתי הכל פה. היה פה איזה איזבוינינוס. האיזבוינינוס הייתה בעניין הזה של המייסה. זה לא איזבוינינוס פנימי, זה גם לא איזבוינינוס של איספיילוס, איסרקשוס, אבל הכל פונים היה פה איזשהו סוג של איזבוינינוס חיצונית, מחשבתי הכל פונים, שהוא המלך ואני העבד, ובמילא לעבד לגבי מלך יש תנועה של עיר, יש תנועה של עבד, מצד עצם זה שהוא המלך. אז עד כאן זה שתי הפרקים הראשונים של המיימר שמסביר את המדרגות של נפש, רוח ונשמה, איך שזה בנפש של הליקיס, שזה כל עניין זה עניין בפני עצמי מצד אחד, ויחד עם זה כל אחד כלול מכל העניינים, השאלה היא מה עיקר ומה תפל. הוא אומר במיימר שזה באילומס, שלוש הדברים האלה, כל דבר משתלשל מלמיילו, אז בלמיילו מה זה באילומס? זה האילומס ברי יציר עשייה, כידוע שאילו מהבריאה זה אילו מהסוגיה, שם נמצאים הסרופים, או נשומת של גן עדן, ששם העיקר עניין עבדת בצד מצד בינה, אילו מהבריאה זה אילו מהבינה, אילו מהיצירה זה אילו מהמלוכים, ששם העיקר זה חייס ובאמס עבדת בצד אביבירה, קודש קודש, שזה איספיילוס, שזה יותר עניין של מידס, ועשייה זה איפן, זה העניין של איפנים, שזה העיקר זה המייסה בפועל, יש הם המלוכים ששלוח השפע שהם פועלים בפועל. זה השלוש של אילומס, וגם כמו בנגיע לזה אמרנו שהם כלולים כל אחד מזה, אחד מהשני, גם באילומס אומרים שביה זה יש את הביה שבכל עולם ועולם, יש את הביה שבבריאה, ביה שביציר, ביה שבעשיר. הכל ברור עד כאן? איזה שאלה?
לפני שאני הולך הלאה, סתם, כיוון שסתם לעורר את העיון, הרב הרי עשה כאן את האורס, את המערה מקיימס. הרב פעם אמר שצריכים להתייגע במערה מקיימס. שהמערה מקיימס, אנשים חושבים, סתם, הרב בוקים, הולכים הלאה. אבל אם מסתכלים במערה מקיימס, אז יש דברים נפלאים שאפשר ללמוד גם במערה מקיימס. אז תה האורס שרוצה לעורר פה ונגיע למערה מקיימס. בסעיף א', הוא הביא, סוף סעיף א', הוא מציין לתניה, ספר של בינונים. בתוך המיימר הוא כותב שכל אחד יכול לייחד ייחודים עליינים, ולי יש באיפן הביטול הזה, זאת אומרת, לא רק להתבונן בזה, על עליות, דיברנו בשיעור הקודם, כשאתה מתבונן בליכוס, אתה נמצא במדרגה היא, מוקם שעכשיו תשום הוא נמצא להיות שם, הוא מציין כמו שקוסו בספר של בינונים, ירגי לעצמי. מה זה המילים? איפה כתוב בספר של בינונים, ירגי לעצמי? מה זה קשור? אז הרב למטה מציין פרק ממלף, וראי גם סוף פרק י' א'. אז בפרק ממלף כתוב, מה כתוב שם? הרב כותב שלהגיע לאווה, שבן אדם ירצה להתבטא לגמרי, כמו שכתוב על צדיקים, שהוא לא רוצה שום דבר לעצמו. איזו חוסיד המשחסיד עם כהנו, שהוא לא חושב בכלל על עצמו, חושב רק על הקדוש ברוך הוא, ליחדו, קודשבריך ושכינתי ותחתינים, זה מדרגת הצדיקים. הרב אומר שאף על פי שזו מדרגה מאוד גבוהה, אבל אף על פי כן, ירגיל עצמו, אם בן אדם ירגיל את עצמו להתבונן בזה, אז קצת מעט מן הזה יתעורר אצלו העניין. זה פרק ממלת. הוא ראי גם סוף פרק י' ד', מה כתוב בסוף פרק י' ד'? שם אל תראה וכותב, ונגיע בכלל, זה הגיע שמשבועה, תהי צדיק ואל תהי רושה. אל תראה ואומר, למה כתוב כיף ללושן? תהי צדיק ואל תהי רושה. אז אל תהי רושה זה בינני, זה כל אחד יכול. אבל אף על פי כן, הוא יעשה שלא היא לקיים שהשבועה גם תהי צדיק. אל תראה ואומר, אף על פי כן, אדם צריך להרגיל את עצמו, להתבונן בזה שהגשמיס יהיה אצלו מאוס, ולהתבונן בעניינים כאלה שיגמרו אצלו שמחה גדולה בליכוס, שמח לי בו זה, כולי ואולי, אל תרב אומר, וההרגל נעשה טבע שני. וידי הרגילוס, זה יפעל אצלו, שיהיה אצלו באמת, וכולי ואולי. זה פרק י' ד'. אז גם שם יש את המושג הזה של ירגיל עצמי. אז זה שתי אמרי מקיימס שהוא מציין, הרבה, שזה ספר שבין, שם רואים שעל ידי של אדם מרגיל את עצמו, בהסבנות מסוימת, אז הוא מגיע לזה. אם אתה תתבונה, תרגיל את עצמך, אתה לא שם. אבל אם אתה מרגיל את עצמך להתבונן בעניינים האלה, אז כולי ואולי אתה תגיע לזה, רגע נעשה טבע. אז הדבר הראשון, אני צורך עיון, למה פרק ממלף הוא מציין ראשון, כאילו שזה עיקר אמר המוקים, ופרק י' ד' הוא כותב ראי גם. כאילו שזה לא, שזה כאילו, לא, חייר למה, עד הרב, זה אותו דבר לחייר, וחייר עד הרב, לפי הסדר, צריך להקדים פרק י' ד', אחרי זה פרק ממלף, למה פרק ממלף זה ראייה יותר גדולה מפרק י' ד'? זה שאלה אחת. שאלה השנייה יש לי פה, למה הוא לא מציין לפרק מ' ד'? יש מקום שלישי בתניא שכתוב ככה. בפרק מ' ד', אל תראה וכותב, נגיע לעניין של אבס השם, שאדם צריך, יש סוג של אבא, שכיאת אוהבינו, כי הוא חיינו, ההסבנינו שבן אדם מתבונן בקדוש ברוך הוא שהוא אבא yeah, והוא מעורר בעצמו כשהקדוש ברוך הוא הובינו האמיתי וחיינו ועל זה אל תראה וכותב שם אף שהאבא הזאת זה אהבה גבוהה מאוד ולחייר איזה מדרג עזריים מהם נאמש הרבינו אף על פי כן אומר אל תראה הספשטוס את המי שיש אצל כל אחד ואחד ו... של אדם צריך להרגיל את עצמו, ירגיל עצמו, לא ימרה לשוינו וכוילו וכמון הסליבוי, שהקדוש ברוך הוא עתו, וינו, חיינו, אמיתי וגם. מעניין שהרבה בכלל לא מציין את זה. סתם, זה צורך עיון. אחרי זה פה, בעמוד השני, הוא מציין ספר של בינונים גם כן, ראי פרק מבייס ונגיע למה שכתוב בפנים כמשקוסו בספר שבינונים יש מספויל ויש מספויל כן
אז הוא כותב למטה באור ראי פרק מבייז. מה כתוב בפרק מבייז? אז אם מחפשים את המילים יש מספויל ויש מספויל, זה לא כתוב בפרק מבייז. אחר הוא מתכוון פרק מבייז בתניה, שם האלתר רבי כותב שכדי לעורר את יראת השם אז צריך יגיע, אף על פי שכל אחד יש לו דעס בליכוס, וקיבלנו בירושה ממי שרבינו, אבל אף על פי כן, מכיוון שהתלבש הנפש בגוף, צריך להגיע רבי ועצום בכפול ומכופלס. יגיע אז נפש, יגיע אז בוסו. ואז הוא כותב, ליגע עצמו שור גדול או רצופו, להתבונן בגדלוס הוויה. ואז הוא אומר, כי שיר שור הזו, אין אי שובה לכל נפש. לא כל אחד יש לו אותו, יש בן אדם שמתבונן, ומיד מתעורר אצלו. יש נפש זקו בטיבו שמיד שמתעורר, ויש נפש פיילו בטיבו שצריך הרבה יגיע והרבה עמוק, בפרט הלכת הסנורים, אז יותר קשה וצריך, אבל אף על פי כן על ידי ריבו יגיע אז כל אחד יכול לעורר יראת השם. זה מה שכתוב שם, בחייר זה מה שהרב מתכוון, אם אני לא טועה, למר מוקין לפרק מבי, שם כתוב יש מספויל, כאילו שיש דרגות שונות איך לעורר את האב ואירה. אבל סתם צורך עיון, כי המילים יש מספויל ויש מספויל כתוב בתניה מפורש, ולא בפרק מבייז אלא בפרק נון. תסתכלו תניה, תסתכלו בפנים פרק נון, אל תראה וכותב מפורש שכדי להגיע שם, אל תראה מדבר על אבי קריש פייש, ואל תראה ואומר שאבי קריש פייש לווים, דבר שם הלווים, קויאני, מיילס הלווים, שזה המיילה של זוב על הכסף, הסבינו זה ריש פייש. והרב אומר שזה על ידי בינה, שזה הסבינו זה בגדלוס הוויה. כל חד וחד לפום שיעור הדילי, יש מספויל חולו, יש מספויל חולו. זה הלשון של הרב. למה לא מציין לתן יהוד? חירס, לתן יהוד יותר, זה הלשון. וגם כי נחיל יותר שייך לענייננו. על זה הרי מדבר פה. שכל אחד ואחד מתפעל באופן כזה או באופן אחר. זאת אומרת, בפרק מבייז הוא מדבר בנגיע לכמה זמן צריך להשקיע. לא איזה סוג הסבוינינוס. מדבר בנגיע לזמן. יש אחד צריך הרבה זמן, יש אחד צריך קצת זמן. זה תלוי באיזה מצב אתה נמצא מצד הנפש, אם יש לך נפש יותר מזוכחת או נפש יותר נמוכה. מדבר על כמוס הזמן. בפרק נון הוא מדבר יותר מה שקשור לפה. הוא אומר שיש כמה וכמה סוגים של הסבוינינוס. Yeah. אז זה אומר, יש מספויל, יש מספויל. זה כתוב בפרק נון. אז זה צורך עיון על ה... אז מי שיכול לענות על זה, טוב ולא ברוכה. ביי טוב. עד כאן זה בנגיע לשני הפרקים הראשונים. רק רוצה להוסיף ועוד אחד, לפני שהולכים לפרק ג' לחי יחידה, שבאיסופס של תור ריש פי, הם מספרים על מה שקרה בפברנגה של פורים תור ריש פי. כשהרב משמוסיין אמר את המיימר, המיימר של פורים, אבל הרי עניינים הרי היו אותם עניינים, אז הוא אומר שבאמצע המיימר, זה דבר לא רגיל בכלל, שבאמצע המיימר, הרב לשמוסייד נפסיק, כשהוא דיבר על דרגס נפש, כשדיברנו עכשיו, מדרגס נפש באבידה, אז הרב לשמוסייד נפסיק באמצע המיימר, והוא אמר, תקשיבו טוב, זה מאוד נגיע לדעת את זה, זה נגיע יותר לכל אחד, תמיד מדברים על דרגות גבוהות, איסוגיס, בין נסע ובירה, ונגיע לנפש, מדברים קצת, וזה יותר נגיע. נכון שצריך להיות איסבינינוס והסוגיה, אבל בפייל, מה שנגיע למייסה, צריך להיות במדרגס נפש. אז לכן הרב משפוסיין אומר, זה פלא, כי באמצע מים הרבים לא היו מסיקים לדבר. אבל ככה הוא אומר שבאמצע מים הוא הפסיק ואמר. כן? אז שיקשיבו טוב לנקודה הזאת של נפש. תמיד, תמיד רוצים, תמיד מתכוונים לזה שיקשיבו טוב, אבל לא תמיד אומרים את זה. אבל אחרי קצת משקה, אפשר להגיד את זה. שיקשיבו טוב. מאוד מעניין
הסיפור פה. קופונים. עכשיו, בהמשך סעיף ג', הרב שמוסייד מגיע ואומר שיש מדרגה. זה כל זה דיברנו בנגיע לקרס פנימי. במיימר הבא בפורים הוא ידבר בנגיע ללום הזה גם כן. כאן עדיין לא מדבר בלום הזה. כאן מדבר הכל בקדושה. מה זה הנרן בנגיע ללום הזה? אבל הוא ממשיך הלאה לחי יחיד. יש את המדרגה של חי יחיד. מה זה חי יחיד? חי יחיד זה קרס מקיפים. כמו בגשמיס אנחנו אומרים, שנפש רוח נשומת זה מויח לב כובד, זאת אומרת שיש לזה כלי מיוחד בעיבורים, שזה מרמז, מסמל שזה עניין פנימי, זה שיש לזה עבר מיוחד, עבר המויח שזה קשור עם נשומת, עבר הלב קשור עם רוח, עבר הכובד קשור עם נפש, זה אומר קיילי, זאת אומרת שזה עיר פנימי, עיר פנימי אז העיר לפי איפן הקיילי. וזה מובן גם כן בעביד הרוחניס, ששיחל, מידס ומייסה, זה עניינים שקשורים עם עביד בפייל. עם מסלאפשוס. Yeah. אבל יש דרגה שעל זה אומרים שזה העניין של העין שבנשומה, שזה המקיפים שבנשומה, שזה לא בא בסלאפשוס, שזה העניין של, של החוכמה, שזה העניין של החי יחידה. אומר שזה מה שאומרים, אלי קי נשומה שנוסעתו ביטהרו היא, עתו ברוסה אתה יצאתו את הנפחתו. ברוסה יצאתו נפחתו זה נרן. כמו שאמרנו קודם, בריא יציר עשייה. יא זה מייכן מידס ומייס אבל תהירו היא תהירו פירוש תהירו תהירו זה מלושן תהירו שזה עין ביטול זה אבות של תהירו תהירו זה כאילו שאין פה מציאס אין פה ישוס זה אבות של תהירו על דרך כמו שאומרים על תהורי של מזבח תהר יוימה לימור בברוכס שזה אומר שאין פה שום עניין של איסאוווס של של פסילה של ישוס של עננים זה היום צהריים זה כאילו תקף הבהירו תקף הזריחה שזה העניין שבנשומה הבחינה של חי שבנשומה חוכמה שבנפש הוא אומר פה במיימר זה חי ויש יותר גבוה יחיד אז כאן אנחנו נסביר מה זה חי מה זה יחיד ומה החילוק בין חי ליחיד לפני זה הוא אומר פעמי הוא מביא פוסוק וכתוב אך בצלם יישא לך איש כתוב אך בצלם יישא לך איש זה פוסוק בתהילים שמזה לומדים כתוב בקבלה כספרי ז"ל שצלם זה הולך על, על כל הדרגות של הנשמה אך בצלם יישא לך איש אז זה הולך על, על הנשמה עכשיו בן אדם יישא לך יישא לך זה שהנשמה למטה יורד לעולם יישא לך יישא לך הכוונה זה כל העליות הילוך, הילוך לא בגשמיס, הילוך בנו ברוחניס, שהנשום מעולם מדרגי לדרגי. התחלה עובדים את הקדוש ברוך הוא בנפש, אחרי זה מתעלים לדרגת רוח, אחרי זה מתעלים לדרגת נשום, ואז חי יחיד, אז הישהלך זה על בצלם. כאילו שצלם, צלם זה, זה, זה כל הדרגות נמצאים במילה צלם. אז הוא אומר פה, כתוב כסבר ריזל, שלוש מילים, שלוש עתיות, צדיק, למד מם, צדיק זה נרן, למד זה חי, ומם זה יחיד. מה הביאו בזה? אז צדיק זה שלוש פעמים שלושים. כן? צדיק, 90. 90 זה שלוש פעמים שלושים. מה הפירוש שלוש פעמים שלושים? לפי מה שהסברנו. הרי הסברנו זה שהנפש, יש את הנפש, ובנפש כלול בו גם כן את רוח ונשומת. הסברנו קודם במיימר שיש את האיסקללוס. אז לכן יוצא שבפרוטיוס, בכל אחד מהשלוש דרגות, יש בו את כל הדרגות. אז לכן אנחנו אומרים שזה שלוש פעמים שלושים. עשר כיחס של רוח, עשר כיחס של נשום, עשר כיחס של נפש, ויש אצל כל אחד, כל אחד, וממילא זה 90. אז זה אבות של צדיק. צדיק זה האיסקללוס של כל העשר כיחס הנפש, בתכלס השלימוס, איך שזה מבחינת נרן. זה צדיק. זה הכיחס פנימי. למד זה חיה, ומם זה יחיד. למה למד זה חיה, ומם זה יחיד? אז אחד הביורים שיש על זה בחסידס, למד זה שלושה יהודים, שלוש פעמים עשר זה למד, ומם זה ארבע פעמים יוד. שלוש פעמים יוד וארבע פעמים יוד, זה קשור עם, עם, עם חי ויחיד. למה קשור עם חי ויחיד? זה ועוד קבולה, אני אגיד את זה לפחות שתדעו את העניין. אז מוסבר כי העניין של דל, של, של, הרי ידוע, וחסידס נברים, למדנו על זה כבר, שיש שם הווי במילוי. יש שם הוויה, כל מילוי זה בגימטרי, יש השם הוויה בגימטרי ימה, בגימטרי יבן, בגימטרי יסג, בגימטרי עין בייז. עין בייז זה יחיד. זה השם הוויה באופן הכי גבוה. סג זה חי. השם הוויה במילוי
של אב, השמיים במילו של סג, זה בנשום וזה בחינה של חי ויחיד. עכשיו, אם אתם עושים את החשבון, איך מגיעים ל-72, יוד קי ווב קי, במילו יודים. כותבים יוד ווב דלת, כותבים ה' יוד, ווב כותבים גם כן, ווב יוד ווב, וה' האחרונה כותבים ה' יוד, אז זה בגימטריה עם בייס. זה הבחינה של יחידה. מה שאין כן שם סג, איך זה יוצא, איך מגיעים ל-63, אז כתוב יוד ווב דלת, ה' זה ה' יוד, אבל הווב כותבים עם א', ווב על הווב. ככה זה העניין הפיקבול. ואז יוצא סג. אז מה יוצא ההבדל? יוצא ההבדל ששם עם בייס יש 4 יודים. כל מילה יש יוד. ביוד, בהי, בהבו ובהי, בכל אחד מהארבע מילים יש, יש, יש יוד, יש 4 יודים. מה שאין כן בשם סג יש רק 3 יודים. אז זה העניין של הלמד והמם, שהלמד שזה 3 יהודים זה קשור עם חיה, והמם שזה דלת יהודים קשור עם יחידה. כן? זה רמוזים על פי קבולה, אבל כאן במיימר כמובן הוא לא בא להסביר את הקבולה, הוא בהסביר את החסידה שבעניין. שיש את השלוש עניינים אצל כל אחד ואחד, שזה הצלם, אז יש את הנפש השומש שכל למדנו, עכשיו צריכים להסביר מה העניין של חיה יחידה. אז הוא אומר שהעניין של חיה יחידה, דבר ראשון, מסביר חיה. אחרי זה נסביר יחידה, ומה החילוק בחי וחילוק. אז מה אמרנו פה במיימר? שחי זה חוכמה שבנפש. וזה קשור עם מה שלמדנו בתחלת המיימר. הרי למדנו פה במיימר שחוכמה ובינה זה שתי עניינים לגמרי שונים. חוכמה ובינה זה מהות אחרת בנפש. אז כשאנחנו מבינים את הקש הבדל, אריכו כערך מחוכמה לבינה, אז יכולים גם כן להבין למה נשומה קשור עם הקיחס פנימיים, מה שאין כן חוכמה, חיה קשור עם הכחס מקיפים. כי זה ההבדל העצמי שיש בין חוכמה ובינה שבנפש. מה נקודת ההבדל בחוכמה ובינה? בקיצור הקופונים. אחרי לדבר שיעור הבא בריחוס. נקודת ההבדל זה, כמו שאמרנו, שבינה זה יש, חוכמה זה עין. במהות, העניין, יהיה חוכמה ובחינת עין. בינה יש. זה הסוגה, תפיסה. אז בינה זה איך אני תופס את העניין. חוכמה זה איך העניין בעצם, לא איך אני תופס. אז לכן חוכמה זה גדר של עין. וזה ההבדל גם כן, מה שאמרנו, כיחס הנפש, על דרך ההבדל מראייה ושמיעה. חוכמה זה מבחינה זה ראייה. ראייה זה עין. ראייה, אני לא נמצא פה. הדבר נמצא פה. אני מתבטל. רואי מסקי לבטנטי ראייה, הסגל עושה ליכוס. המציאות שלה התבטל לגמרי. כשיש ראייה של דבר נפלא, הבן אדם כאילו לא, שוכח מעצמו. אני לא קיים, הדבר קיים. זה לא מדובר עליי, מדובר על הדבר. זה עניין של עין. מה שאי כשמיע זה הפוך, אני מבין. וכל אחד מבין באופן אחר. ואז כך הראייה וכך השמיע, שזה הבחינס עין, הבחינס יש, זה ההבדל בחוכמה ובינה, ובכחס הנפש זה ההבדל בין כך החיה, שזה העניין של ראייה סליקוס שבנשומם, אז לא היו חוזה, שזה הבחינת המסירות נפש וכולי, עוד מעט נדבר על הפרוטים שבזה, מה שאין כן העניין של נשומם במח, זה העניין של בינה שבנפש, זה עניין המציאות.